אדם שיכול לאכול כזית דגן בכדי אכלת פרס. ‫באכלת פרס יש בה דעות רבות. ‫דעה הממוצעת היא 7 דקות. ‫אפילו שלא יכול לאכולו לה ‫על ידי בישול גונדייסה וכיוצא, ‫הרי בלי מעיים שלו בוודאי ‫מסריחים כל מיני מאכל. ‫צריך להתרחק מסועתו כמו סועת גדול. ‫כל זה מן הדין. ‫ולכתחילה טוב להתרחק ‫אפילו מסועת חתן בנימו וכן נוהגים. ‫מדם יש לתינו חתן בבית והוא לא נקי, ‫צריך להתרחק ממנו ‫עד שהריח לא יהיה ומגיע לו בכלל. ‫ואם הוא פחות מזה, ‫אמרנו, זה מי שמחמיר, ‫תבוא עליו ברכה. ‫תנא דבי דיה.